חדש בסלקום TV. הכירו את ערוץ ספשייל הסדרה הבור. ערוץ זמני 22 בשלט. bizim görevimiz çukuru korumak, daha fazla bela çekmek değil. herkes bir gün mutlaka çukura geri döner. לראשונה, סדרת המופת הטורקית ששברה סיועי צפייה וגרפה עשרות פרסים בערוץ ספשייל. עם שידורים סביב השעון של כל העונות וכל הפרקים. סנאים בה. שוקולה ארטק בינים דיו. ערוץ ספשייל הסדרה, הבור.